חם, אני אומר לך, זה בשכל החיים נלחמתי, פעם נפלתי, פעם קמתי, כמה יולי אוגוסטים פספסתי, שוב דצמבר לא ספרו אותי עד שספרתי בן זונה תביא את צריך את זה עכשיו אחי, אין לי תקציב ל וואלה כמה זמן עבדתי עד שעבדתי נודם נדר לא צחקתי כשאמרתי בן זונה תביא את הכסף פאב דאבל, אוקיי שים איזה ביט בוא נרים עליו במרדף אחרי חתיכה 100 עוגה לא תקנו אותי בפירורים עכשיו פה זה הכל בצוות הלמת אם מישהו קופץ אחי כולם קופצים אחריו זה תמיד הקאפ לא מבין מה אמרת תדבר כשעוד דבר אל הלמפה אח שלי ככה זה מה לעשות הלך על מי שלא סתם הלך בוא יש לי כמה מיליונים בראש עד שהם באור שלי אני לא נח זוכר איך תמיד המורה בבית ספר אמרה שאני לא אהיה אף אחד מצחיק כי היום מה שהיא עושה בשנה אני מרוויח בערב אחד פג על יום חופש עובד בלילות עובד בימים עד שיהיה לסחירות ולמניות ולבזבוזים זה לא בשביל קלאט זה בשביל אמא שלי פק על מילה טובה עד שכזה יספיק לי כי איך לעשות 2,000 שקלים מאמזון למה עובדים לי? תנסו להיקבע בשכל החיים נלחמתי פעם נפלתי פעם קמתי כמה יולי אוגוסטים פספסתי שוב דצמבר לא ספרו אותי עד שספרתי בן זונה תביא את צריך את זה עכשיו אחי אין לי תקציב ל וואלה כמה זמן עבדתי עד שעבדתי נודם נדר לא צחקתי כשאמרתי בן זונה תביא את הכסף נודר נדר לא שוכח מי חייב לי תן את הכסף אני בא כמו פתח את הדלת ביש תביע מי שלח ובכל עליי את לא אחת של חצי חצי שמתי 10 על חולצה מרגיש כמו לאומס מפזר הכל על ביצ'ס לי שומעות רק וגוחנה זה השם שלי ידענה בשכל החיים נלחמתי נודר נדר פעם נפלתי פעם קמתי נודר נדר כמה יולי אוגוסטים פספסתי שוב דצמבר לא ספרו אותי עד שספרתי בן זונה תביא את הכסף